גיא, ג'יפטל כאן על וידאו, אלא תשופו. תצא החוצה, תלך לתקשורת ותתנצל שאלפי אנשים נרצחו במשמרת שלך, אדוני. אתה יכול לספר סיפורים עד מחר. ואיפה אתה, אדון צייצן בן גביר? אתה אלוף העולם בלבד לספר סיפורים. איפה אתה, אדון אקדח של טוויטר? אני מתחייב באופן אישי, אני אבוא דין איתכם אחד אחד. 120 חברי כנסת, אדוני ראש הממשלה, בן גביר, נפתלי, כל המיליציה הזאת שנהייתה נגד עם ישראל. אלה. בלי סוגיות אנחנו... ובלי תירוצים, אדוני. לא, לא. אין סוגיות. לא. יש עם שנשחט, אדוני. אל תייפה את זה. שאו כלום יהיה גייס. זה ברור. רגע, אני יודע שזה לא נוח לך. בוא בכל זאת. אני יודע שזה לא נוח לך. רגע, בוא בכל זאת. יש פה עם שנשחט. סליחה, אדוני. לא רוצה לשמוע. יש פה עם שנשחט, אדוני. אין דיון, אדוני. יש פה עם שנשחט. שהממשלה תצא החוצה ותתנצל. אוקיי. קודם כל, לפני הכל.